חברים, היום בסרטון אני, ג'ון וירדן הולכים לנחש את הסמלים. אוקיי, יוטיוב, אני מבלבל בזה הרבה זמן אז אני כבר יודע. טוב, כן. טיק טוק. טיק טוק זה כזה זה. לא. כן. כן. מה ירדן? מקדונלדס. זה כזה. זה. זה יותר עבה. ברור שלי. אמזון. אמזון. שמע, היי קטנה. זה מבלבל, אבל זה זה. יופי, נטפליקס. נטפליקס. זה. כן, ברור. נייק. נייק. חברים, בואו ניתן להם לנחש. בתגובות לפני שאנחנו עושים. נחשו, זה או זה. מה זה? זה נראה אותו דבר. נכון, זה נראה אותו דבר, אבל התשובה האמיתית זה זה. בוא נבחר. נכון. ברבי. נעשה ככה. זה. זה לייק, זה סאב, זה לייק. תכתבו בתגובות מה אתם סאב. עשיתם. התשובה היא סאב. BMW. זה מבלבל, אבל אני יודעת את התשובה. זה לייק, זה סאב. סתם. זה סאב, זה לייק. איי. מה? יאי. טוב. אינסט. פשוט תכתבו בתגובות מה אתם מעדיפים. תכתבו פשוט בתגובות מה אתם מעדיפים. מה אתם חושבים? זה. לא. קוקה קולה. קוקה קולה. שמע, זה נראה אותו דבר, רק טעם. יש... אוקיי, לא. הוא כבר יהיה לנו את התשובה. זה ברו. קליל. כן, זה. וואלה זה לא זה. מה? מה זה באמת זה? טאקו בל. מה זה? בחיים שלי לא שמעתי על הדבר הזה. או אקסבוקס. אקסבוקס. בטח שזה זה. סתם, זה נראה לי באמת זה. לא, נראה לך. פפס. וואו. וואו. טסלה. טסלה. מה? בוא נראה מה אתם עובדים. זה לייק זה שם. ההפך. לא משנה, קיצר. מה? איך? נקעתי בזה. מה? מה? קבלו. אותה. בג. תיכנס לזה וזהו. קיצר, התשובה היא זה, אבל זה לא נותן לי... או. או. דומינו. זה מתחיל להיות מבלבל, אבל זה... זה הכי זה. טוב. סוני. פלייסטיישן. מה? אחי. שוני? לא יודע. לא, זה שמאל נראה לי. מה צדקת? פיצה האט. פיצה אחת. זה או זה? פיצה. בוא ניתן להם 5 שניות לנחש בתגובות. יש לכם 5 שניות ללחוץ כאן למטה בתגובות ולנסות. יאללה. 5, 4. 3, 2, 1. נחשו בתגובות ובואו נראה אם צדקתם. אז זה נראה לי זה. היידה. וואלה צדקתי. בואו, מרצדס. זה די מבלבל, אני מסכים. מה? זה די מבלבל. יש כאלה שחושבים אחרת. זה. נכון. זה... בוא. פרארי. מי שלא יודע, זה. מה? מתי מספיק? מה? אורי! זה אמור להיות זה. מה? אנדרואיד. זה. כן, זה. או, זה כזה מוזר. זה נראה אותו דבר. זה. נינטנדו זה. כן, יש לי נכון. נינטנדו. חברים, לא. למה שנתבלבל בזה אם זה שלנו? אם זה מה שאני עושה בעכשיו את הסרטון. אפל. אל תאשים אותי, אבל זה נראה לי. לא משנה. פייסבוק. זה ליטרלי אותו דבר. לא. זה אותו דבר. זה בימין, זה בשמאל. זה אבל אותו שמאל, דבר. זה שמאל, זה כן. לא, זה ימין, זה שמאל. זה שמאל. לא ראיתי דורס. אותו. דוריטוס. מה ההבדל? זה. מה ההבדל? באמת מה ההבדל? זה? אה. וואלה, ארדן צדקה. יאללה, תנחשו בתגובות, ניתן לכם את זה. אוקיי, זה יש נראה לכם לי קל. 5 שניות. 1, 2, 3, 4, ארבע, 5. חמש. בואו נראה אם באמת הצלחתם. אני חושב שזה. התשובה היא זה. ספרייט. אוקיי, זה אוקיי, ספרייט. בואו ניתן להם גם. 1, 2, 3, 4, 5. בואו נראה אם הצלחתם. וולבו. וולבו. בוא נראה איך היא קופצת ואז נראה אם זה שלה. זה נכון. לייס. פלייס. לייס. מה זה לייס? זה נראה לי זה שמייצר את הטאפו צ'יפס. זה הטאפו צ'יפס של חו"ל. וואלה, צדקנו. אחי, זה נראה כמו הסימן של הארי פוטר. כי זה הארי פוטר. באמת? אבל לא הסתכלתי על השם. זה.
אחי, אוי, מאיפה המעמד הזה? זה. זה כזה קל. מאיפה המעמד הזה? מה? יאללה, אוריו. אוריו. זה מעמד שלך. זה 1, זה 2. מה אתם אומרים? יאללה, אני אגלה את התשובה, זה 1. פומה. בוא נראה. הוא נופל למטה או למעלה? למעלה. בוא ניתן להם את זה לנחש. רדבול. אוקיי, בוא ניתן לכם. 3 שניות לנחש. 3 שניות הפעם. בואו, אם הצלחתם, תכתבו בתגובות שגם הצלחתם. 3, 2, זה 1, זה 2. פילה. זה נראה לי. לא, כן, זה. סניקרס. סניקר, זה קל. זה קל. זה הכי קל. זה זה הכי קל. עדן זוזי. מה זה סאבווי? מה זה ספורי? בחיים שלא שמעתי על החברה הזאת. נראה לי ירוק. כן. אז זה. טוב, תכתבו בתגובות אם הקמתם בחברה הזאת. לא. גם מה? זה. זה אותו זה לא דבר. קוסט. זה לא קוסט. זה אותו שמעתי דבר. על החברה, על השם, אבל בחיים שלא שמעתי על הסמל, וזה אותו נראה דבר, אותו לא? דבר. זה אותו דבר. זה. מה ההבדל? מה ההבדל? מה ההבדל? מה אם מישהו פה מוצא את ההבדלים, שיכתוב לנו בתגובות. אני הבנתי. מה? זה בפחות זה, וזה יותר פתוח. לא. מה קשור? זה יותר פתוח שם. דיסקון. אחי, זה קל. אוי, וואו. M&A. מי שלא מצליח, זה מה שיש להגיד לו. טאם טאם טאם. זה. לביס. שכחתי כבר של מה זה. מי שיודע מה זה שיגיבו לנו. חברת בגדים. זה נראה לי חברת בגדים. מי שלא יודע, זה נראה כמו שן רובוטית, זה נראה כמו הונדה. או בנטלי. בנטלי זה אחד הרכבים הכי יקרים בעולם. רק לדעתכם. תגידו שלמדתם את זה אצלי. אז התשובה היא זה. מה? איך? וואו, אורי. אלוף. קוקוריאה. זה קדלי. קדילק בגלל המדע. KFC. KFC. מי שלא יודע את זה. מי שלא יודע, חמור מזמר. זה גם מצלמה. אוי. סתם. KFC. גטוראי. אחרי רגע חשבתי שזה הסמל של מיסטר ביסט. אחרי זה הבנתי שזה לא. פתאום מה כתבו מיסטר ביסט. מה? אתה מכיר את החברה הזאת? ברור, חברת משקאות אנרגיה. או, נאסא. נאס. די, אחי! סייק? לא עוד פעם. נו, זה היה נכון. עשיתי ככה, סייק. נו, זה נכון. תרים אותי למעלה. קפוץ. יואו! הופה. מה? עוד מעט. לא, זה. לא. סמסונג. ברור. שנייה. יאללה, בוא נראה מה זה. זה נראה לי. אין. טוב, יאללה, נוטלה. קינדר. נוטלה. למה חשוב פה סמסונג? אתם יודעים מה? ונוטלה? חבר'ה. בואו, קבלו. בעד. פה סמסונג. רגע, ושם בטח כתוב נוטלה. לא, מה? קיצר, ביי, נוטלה יש לי וסמסונג, אם המשחק הזה רואה את יש זה. לכם 5 שניות לבחור את זה או את זה. 5, 4, 3, 2, 1. יאללה. זה או זה? טוב, לא נתתי לכם את התשובה. בואו נראה אם הצלחתם לנחש את הנוטלה. זה 1, זה 2. בנוטלה. מרוול, בואו נראה גם את זה ידעתם. אתם יודעים מה? שלא ישמם לכם, אנחנו הולכים להתקדם עוד איזה 10 ונעדכן אתכם. אוקיי חברים, מסתבר שעוד 10 כבר גמרנו, אז תירשמו לערוץ, תפעילו לכפתור הפעמון. רגע, בואו ניכנס, מה זה הדבר הזה? ואתם יודעים מה? נלך אחורה בשביל שתוכלו גם ליהנות מאוד קצת. יאללה, מדינות. זה United States, זה מי שלא יודע, ארצות הברית. אז זה. עם 50 כוכבים. ברזיל. בקטע הזה זה סתם. ארגנטינה זה זה. יודעת מוזיזה לי את הכיסא. אינגלנד. אינגלנד. בואו נראה אם אתם יודעים. זה
או זה. רק אומר שתיהם זה מדינות, שתיהם זה דגלים של מדינות. 5, אחת מהם זה 4, נכונה. 3, 2, 1. בואו נראה אם ניחשתם אמת. זה 1, זה 2. ליד זה היה מלטה. ספיין. ספרד, בואו נראה. סתם. 5, סייק. פרנס. 5, 4, 3, 2, 1. אל תתנה להם פורטוגל. פורטוגל. ג'פן. סין. יפן. ג'פן. יפן. ג'מיקה. יפן. אירלנד זה עוד אולי... לא. זה הודו, זה אירלנד. איטליה. איטליה זה זה. ברור שזה זה. תן לי להיכנס! לא, עוד פעם. אוח, איזה באג, אני שונא את הבאג הזה. נו באמת. תן להיכנס. אולי בירוק. הנה, אתם רואים? רק ירוק. גרייס. ישראל. או, יוון. אני מעדיף את זה. אני גם מעדיפה את זה. סתם, אבל בוא נלך. תלוי, בנופש את יוון עדיף. נכון, אבל עדיין. אוסטרליה. תשמע, זה מבלבל, זה נראה לי זה. לא, זה. לא, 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 לא. אתה עשית נכון. נכון. אוקראינה. אוקראינה. דרום, זה. אחלה אוקראינה. טורקיה, איכס. שילחו קיבינימיני. גרמניה. גרמניה זה. בסדר. נכון. לא. זה נראה לי. כן. סעודיה ערביה. וואו. זה סבבה. יואו, אחי. וואו. אחי, בוא נשפיל אותם. סתם, הם רוצים לעשות איתנו הסכם שלום אז. אנחנו הולכים לעשות הסכם שלום אולי, אם ניתן לפלסטינים איזה... נראה לך. מה זה? מי נתן לי כנראה? היי, יודעים שאני ישראלי, איזה גזעני המשחק הזה. או, אורוגוואי. אורוגוואי. תשמע, אני לא יודע, לא יודעת את האמת לפני מה זה שלהם, אבל אני יודע שזו מדינה אחרת בכלל. זה ימין. זה פינלנד. היה ליד. נפאל. זה לא. הדשא. זה נראה לא, לי. לא, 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 זה זה? לנפאל יש את הדגל הכי מיוחד בעולם. כאילו בצורת שני משולשים ולא רגוע. קטר. לא. זה נראה זה לי. לטביה. זה לטביה בכלל. צ'יינה. צ'יינה. זה יובל המבולבל. יואו. וייטנאם. וייטנאם המבולבלת. התחלנו להתבלבל. נו, תני להיכנס! בוא ננסה לעקוף. לא! תן להיכנס, לאמא שלך. וואו, אינדיה. זה הודו. ליד זה באוטן. ג'מייקה. אבל לרגע חשבתי שזה קניה. ישראל. מעניין מאוד. ישראל! אם אתם יודעים... רגע, שקט. אסתי חלמה מתל אביב עד בן גוריון שקט שקט אוי כפרה אריק איינשטיין אתה אחרי זה תשים אחרי סווידן? אחי, זה סודן? מה זה אחר הזה? United Kingdom. טוב, נראה לי שפה נגמור, כי אין לי כוח. תן לי נעשה את הזה האחרון, כי יש לי יש פה עוד... הרבה. יש עוד הרבה מאוד. אז תכתבו בתגובות אם אתם רוצים עוד שנעשה עוד כאלה. איזה חד. יאללה ביי.